I started a joke, which started a whole world crying. הדבר הזה יצא. פשוט נהרסו לי החיים. נהרסו לי החיים. זה התחיל בזה שכל מי שהכיר אותי ישר התחיל לדבר על החזה שלי, כמה הוא משתגע ממנו. ואז מי שפשוט לא נטפל לחזה, לא דיבר עליו, אז ישר התחיל להתפל לקטע של השם של המחלה. ולמישהו בכלל היה אכפת שהשם של המחלה הוא בכלל במלרע והשם שלי הוא במלעל? איזה אכפת? איזה אכפת? רק להרוס אותי אם רצו. וזה לא היה רק החברים שלי. זה לא היה רק הזרים ברחוב. זה היה ההורים שלי. היו מזמזמים את זה בסלון ולא היו מפסיקים. היו מתפוצצים, נקראים מצחוק כל פעם שהם ראו אותי שאני מתחילה לבכות. זה ליווה אותי לכל מקום. באוטובוס, ברדיו, ברחוב, בבית. מבינה מה עבר עליי? 20 שנה, 20 שנה זה רודף אותי. אמנות אלף. ותודה לאל, תודה לאל על זה שהחבר'ה הסופיים האלה עם אח שימם נסעו לחוץ לארץ. אני לא יודעת מה הייתי עושה אם הייתי רואה אותם היום, לא יודעת. שלנו מיושן.